ג'מיני איזה חצופי שיניים? חמש דעת חצופי שיניים. בוקר בגוש דן, המטרופולין האדיר צובר תאוצה. מיליוני בני אדם יוצאים לעבודה, ללימודים, לחיים. אלפי מפעלי תעשייה נכנסים לקצב. מאות אלפי אנשים מכל רחבי הארץ מגיעים למטרופולין. וצילמתי את הסרט הקודם, אבל לא את הכל. ומתחת לחיים, עמוק באדמה, המים כבר זורמים. איזה גדול. בקרוב כולם יאכלו, ישתו ויאכלו. זה שמן. זה חלק מהרדיו. מיליוני כלים ייכנסו למדריכים, רצפות יישטפו, בגדים יחוסו, והמים מכל רחבי המטרופולין יזרמו דרך תשתיות ההולכה של איגודן. לא פחות מ-120 קילומטרים של צנרת הפרוסה שתי וערב לאורכו ורוחבו של המטרופולין. 7 תחנות שאיבה, 4 ריאקטורים, 12 אגני שיקוע, 14 צנטריפוגות ומסמיכים לטיפול ייעודי בבוצה, 100 אנשי מקצוע. ומפעל מחזור המים מהגדולים בעולם. מה שראינו. כולם עובדים סביב השעון, כדי שהכל יזרום. חמש בצהריים. יואו, זה כיף! אין הפער. אין מקווה. ברכה. יואו. חלקכם כבר בבית, חלקכם תהיו שם בקרוב. בזמן שאתם מתחילים בהכנות לקראת הערב, החיים מתחת לחיים ממשיכים בהילוך גבוה. האורות קבועים ב-23 הערים המחוברות למערכת קווי ההולכה. בראש העין דרך פתח תקווה ועד תל אביב, מגבעת שמואל דרך ראשון לציון ועד רחובות. המים זורמים אל השלב האחרון. במשך שנה תמימה יחלחלו ויאספו במאגרים תת-קרקעיים ייעודיים. תקלה בתחנת השאיבה רודי. אם התקלה לא תטופל מיידית, יוצף האזור בתוך פחות משעה. צוות חירום של איגודן מנטרל את המשאבה, משחרר את הסתימה, ולפני שמישהו מרגיש, המים מתחת לחיים חוזרים לשגרה. יואו. אפשר לעשות גם מה הבעיה של נשחק? בכל יממה מחדש
חדש, מתוארים 370,000 מטרים מעוקבים של מי שפכים. ממפעל השפד"ן, דרך קווי ההולכה של חברת מקורות, אל שדות החקלאות בדרום, מגיעים כ-130 מיליוני מטרים מעוקבים של מים באיכות מי שתייה, כמות השקולה לך 10% מצריכת המים של ישראל. בנוסף, הבוצה הסחוטה ממפעל השפד"ן מספקת מדי שנה כ-70,000 טון דשן להפרחת החקלאות.